העומר, רגע, בוא נתחיל. אז אנחנו נמצאים כבר בשיאה של ספירת העומר. היום זה כבר 4 שבועות, 8 ו-20 יום לעומר. גם מי שלא הספיק לפני כן יכול להצטרף לספירה. כמובן בלי ברכה עכשיו, אבל אפשר בהחלט לספור כל יום. וזה עניין גדול מאוד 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 מאוד. אנחנו בעצם סופרים 49 יום שבין פסח לשבועות. וידוע העניין שמעבר לזה שיש פה ספירה שהיא קשורה בעצם לעניין של המעבר מתבואה של שעורה לתבואה של חיטה. מגישים עומר שעורים, אחר כך מגישים עומר של חיטים. זה קשור גם לעבודת האדמה וכו' וכו'. אבל נוסף לזה בעצם היה ספירה שבני ישראל עשו כשיצאו ממצרים עד שהם הגיעו למתן תורה. היה פה תהליך בעצם של 49 יום, שעם ישראל ספר יום אחרי יום עד שהם הגיעו למתן תורה. אז הסיבה הפשוטה גם מצד הציפייה שלהם והרצון שלהם להגיע סוף סוף למתן תורה, אבל היה בזה גם הכנה לקחת עם שבעצם היו עבדים, בני עבדים, והיו במקום רוחני מאוד מאוד נמוך, ולהוביל אותם למקום כזה שהם יהיו ראויים למתן תורה. זה היה צריך תהליך פנימי מאוד מאוד עמוק, וספירת העומר בעצם הם עשו את זה. איך זה קשור לספירה? אז זה ידוע שבעצם ה-49 ימים זה כנגד 7 מידות. יש לנו הרי בעולם הרגש שלנו, יש לנו 7 מידות: חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות, וכל אחת מהן כלולה מ7. זאת אומרת, כל אחד היא כלולה משאר המידות, כי בנפש שלנו הכל בעצם מעורב אחד בשני. אז יש חסד שבחסד, גבורה שבחסד, תפארת שבחסד, יש חסד שבגבורה, וכן הלאה וכן הלאה. אז, בעצם החיבור, הזיכוך של מידה אחרי מידה אחרי מידה נעשה בכל יום, עד שבעצם מגיעים לשלמות הזיכוך של המידות, ואז ראויים למתן תורה. אוקיי, חכו שנייה, יש פה רגע איזה משהו. רגע, אני אעשה פוז. שנייה אחת. הבריאות. אוקיי, אז זהו, אז זה בעצם ספירת העומר, ובעצם אנחנו עושים את זה עד היום. אנחנו סופרים את העומר בין פסח לשבועות, ובכל יום אנחנו בעצם מזכירים ספירה אחרת. הדבר המעניין הוא איך כותב את זה התורה. בוא נקרא את זה מבפנים, בוא נראה איך הרבי אומר. אוקיי, בקשר למצוות ספירת העומר, נאמר בכתוב, וספרתם לכם ממחרת השבת, חסר פה מן, וספרתם לכם ממחרת השבת וגומר. הגמרא מספרת, מה בעצם הפסוק אומר? וספרתם לכם ממחרת השבת. אז איך זה נשמע לכם כשאומרים ספרתם לכם ממחרת השבת? ממתי צריך להתחיל לספור? אה, אתה אומר או ממחרת השבת שאחרי פסח, או שפסח עצמו הוא שבת? זאת אומרת, לכאורה זה נשמע בפשט של הפסוק ממחרת השבת, מוצאי שבת, איזושהי מוצאי שבת אתה צריך לספור. חכמים גילו לנו שבעצם מה מדובר במחרת השבת? במחרת הפסח. מאחר שגם חג נקרא שבת שבתו, שבת, אז הכוונה פה בעצם באמת במוצאי הפסח, החג הראשון של פסח, מוצאי החג הראשון של פסח, אז מתחילים לספור. אבל הגמרא מספרת לנו היה תקופה בזמן בית המקדש שהיו צדוקים. כת מסוימת שקראו לה הבייטוסים. זה לא צדוקים? היו צדוקים והיו בייטוסים. אוקיי. שתי הקבוצות האלה, הבייטוסים, גם הצדוקים וגם הבייטוסים, בעצם לא האמינו בתורה שבעל פה. הם אמרו, יש רק תורה שבכתב. כל התורה שבעל פה זה בעצם המצאה של כל מיני אנשים, זה פירוש, זה לא הדבר האמיתי, הדבר האמיתי זה רק תורה שבכתב, ואנחנו בעצם הולכים רק עם התורה שבכתב. ברוך הבא רועי. ולכן הם אמרו, אוקיי, כתוב ממחרת השבת, אז זה שבת. זה לא, מאיפה הבאתם שזה פסח? זה לא נכון, זה בעצם מחרת השבת, צריך למצוא איזה שבת, ומשם לעשות את זה. אז זה מה שהוא אומר. הגמרא מספרת כי הבייטוסים טעו ודרשו ממחרת השבת בראשית, ביום ראשון בשבוע, והיה צורך להתווכח איתם ולהוכיח בהוכחות שונות ששבת האמור כאן הוא החג. אוקיי? זה הסיפור בגמרא. אין מובן כאן, לכאורה, מדוע כתוב ממחרת השבת, כך שיש מקום לטעות ולפרש את הכוונה לשבת בראשית, וראיה אפשר להיכתב מפורש ממחרת הפסח. אם באמת התורה רצה לה לכוון אותנו לפסח, למה היא כתבה שבת? ואז יש ויכוחים, ומה התכוונה התורה? תגידי ברור. אוקיי? שאלה ברורה? ביחס ליציאת מצרים נאמר,
בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוקים על ההר הזה. כלומר, סיכום ותכלית יציאת מצרים ומתן תורה. זאת כל הסיבה שיצאנו ממצרים, זה היה בשביל לקבל את התורה. לכן פסח ושבועות מחוברים אחד עם השני, מפני שזה אותו מהלך, זה אותו תהליך בעצם, שמתחיל ביציאת מצרים ומסתיים מתן תורה. בין יציאת מצרים למתן תורה, יש ספירת העומר. ופירוש הדבר, שכדי לבצע ולהגיע לסיום ותכלית יציאת מצרים, יש צורך תחילה בספירת העומר, שהיא הגשר בין התחלת יציאת מצרים, לבין גמר היציאה מתן תורה. אוקיי? זאת אומרת, התחנה הראשונה, היציאה, זה יציאת מצרים עצמה, חג הפסח, הסיום זה חג השבועות, ובשביל להגיע מנקודה א' לנקודה ב', צריך לעשות את כל התהליך של ספירת העומר. לפיכך, מוצאים לנו בכל 3 החודשים, ניסן, זמן יציאת מצרים, אייר, זמן ספירת העומר, הרי כל ימי החודש קשורים במצווה זו כאמור, וסיוון, זמן מתן תורה. נכון, אמנם שהימים הראשונים של חודש סיוון אינם עדיין מימי הספירה, אך ידוע שראש חודש סיוון הוא כבר לאחר ספירת 3 הימים הראשונים, חסד גבורה תפארת שהם כללות המידות שבשבוע השביעי, ועיקר עניינו של חודש סיוון אינו ספירת העומר, זאת אומרת זה רק הסיום בקיצור. אז בכולם נזכרת יציאת מצרים, זאת אומרת גם בניסן, גם באייר וגם בסיוון נזכרת יציאת מצרים. לגבי חודש ניסן נאמר חודש האביב בו יצאת ממצרים. לגבי חודש אייר, לחודש השני בשנה השנית לצאתה מארץ מצרים. חודש השני זה בעצם החודש השני לניסן. חודש ניסן הוא חודש הראשון, חודש שני זה אייר, אז גם פה מוזכר לצאתה מארץ מצרים. אוקיי? ולגבי חודש סיוון נאמר בחודש השלישי לצאת בני ישראל מארץ מצרים. זאת אומרת, רואים ש3 החודשים מתייחסים ליציאת מצרים ממש. אמנם כל החודשים נמנים לחודש ניסן, ראש חודשים, שהוא זמן יציאת מצרים, אך במפורש מוזכר עניין יציאת מצרים רק לגבי 3 חודשים האלה. לא כתוב על חודש תמוז, או על חודש אלול, או על חודש תשרי ליציאת מצרים. למרות שכל החודשים נספרים מחודש ניסן, שזה יציאת מצרים. אז רואים שבעצם יש קשר מיוחד דווקא לניסן, אייר וסיוון ליציאת מצרים. סיבת הדבר היא כי 3 עניינים אלו, יציאת מצרים, ספירת העומר ומתן תורה, מהווים אופנים ודרגות ביציאת מצרים. כי גמר יציאת מצרים הוא מתן תורה. אז יוצא בעצם, הרבי פה כבר שם על השולחן איזושהי נוסחה. שלב ראשון, יש פה בעצם 3 שלבים ביציאת מצרים. שלב ראשון ביציאת מצרים, ניסן, זה יציאת מצרים עצמה. שלב שני, אייר, ספירת העומר. שלב שלישי, מתן תורה, סיוון. זה בעצם 3 השלבים. עכשיו צריך להבין מה זה 3 השלבים האלה. מבין 3 מועדים אלו, קשור חג הפסח באכילת מצה, ספירת העומר בשעורים, כמאמר רבותינו זיכרונם לברכה, כל המנחות באות מן החיטין, וזו, זה מנחת העומר מן השעורים, וחג השבועות, בשתי הלחם, חמץ תאפנה. כל הקורבנות שהיו קשורים, יש כמה סוגים של קורבנות בבית המקדש, שמביאים אותם לחם, כן? וכל הקורבנות שמביאים בלחם בית המקדש זה תמיד לא חמץ, תמיד זה מצה, זה לחם שלא תפח. יש קורבן אחד שמביאים חוץ מקורבן תודה, יש קורבן תודה, אבל קורבן היחיד שמביאים כל עם ישראל שהוא קורבן חמץ, זה בחג השבועות. אז רואים בעצם תהליך כזה גם בסוג קורבן. הקורבן הראשון שמביאים מצה, אחרי זה מביאים קורבן שעורים, שזה בקורבן העומר, והקורבן האחרון של מתן תורה זה חמץ. אוקיי? אז בואו נחזיק ראש, 3 שלבים. ניסן, אייר, סיוון, יציאת מצרים, ספירת העומר, מתן תורה, מצה, שעורים, חמץ. אוקיי? בלתי מובן. מדוע בא העומר מן השעורים שלא כשאר המנחות? לגבי מנחת קנאות מציין את המשנה, זה עוד מנחה שמביאים אותה שעורים, את הנימוק, כשם שמעשה המעשה בהמה, כך קורבנה מאכל בהמה, זה קשור לסוטה שמביאים קורבן בעקבות איזושהי בגידה, חשד לבגידה בבעלה. אך מה הטעם למנחת העומר? לכן זה מביאים את זה כי שעורים זה מאכל בהמה והיא התנהגה באופן כזה. אבל מה הקשר למנחת העומר דווקא? לא מביאים אותה משעורים. זה שאלה אחת. ב', מאחר שבפסח אסור חמץ, משום שהחמץ מסמל הרגשת ישות העצמית ויצר הרע, כמו שלמדנו אם אתם זוכרים, שדיברנו על ענייני פסח, שמה ההבדל בין מצה לחמץ, זה בעצם, מצה זה כמו שהוא, ענווה, וחמץ זה תופח, שזה בעצם גאווה. אז בפסח אסור חמץ, למה?
הוא מסמל את האגו, את היצרה. אז מדוע מותר החמץ בכל השנה, עד כדי כך שבחג השבועות אינו רק מותר, כי היא מצווה להביא מן החמץ. הרי אנחנו לא רוצים להיות, אין איזה שלב שאנחנו אומרים, אוקיי, בפסח תהיה ענב, בשבועות תהיה גאוותן. זה בטח לא מה שאנחנו אומרים. אז איך יכול להיות שבפסח אסרת עליי את החמץ? למה אסרת? כי אתה רוצה למנוע ממני את הגאווה ולשמור אותי בענווה, וכשמגיע חג השבועות אתה אומר לי לא, המצווה שלך להביא חמץ. כאילו אתה אומר לי לא, אני רוצה שתהיה גאוותן בחג הזה. זה מוזר, זה לא יכול להיות. אז איך זה מסתדר? אז שימו לב, אז בואו נחזור פעם לשאלות. דבר ראשון, למה העומר בא מהשעורים? שזה משהו שונה לגמרי משאר הקורבנות. הדבר השני הוא, איך זה יכול להיות שבחג השבועות המצווה זה להביא חמץ, בזמן שחמץ זה עניין של גאווה. וזה הסיבה שאסרנו אותו בפסח. עד עכשיו בסדר? מחזיקים ראש? יפה. עכשיו, שלושת העניינים האמורים, מה שאמרנו, שלושת השלבים האלה, ניסן, אייר, סיוון, כן, יציאת מצרים, ספירת העומר, מתן תורה, זה מרומז בפסוק, משכני אחריך נרוצה, הביאני המלך חדריו. זה פסוק מאיפה? משיר השירים. שיר השירים, שלמה המלך אומר, כאילו, זה כנסת ישראל, עם ישראל פונה לבורא עולם ואומר, משכני אחריך נרוצה, הביאני המלך חדריו. אז מסביר רבי, מפרש את זה לעניין שלנו. מושכני מוסב לזמן יציאת מצרים. אחריך נרוצה ספירת העומר, והביאני המלך חדריו למתן תורה. בואו נראה, ומהפסוק הזה נבין את המהות של שלושת הדברים, וגם נוכל לעלות על השאלות שלנו. הסבר הדברים. ההבדל בין מושכני לבין נרוצה הוא במספר פרטים. הבדל בין משיכה לריצה, כן, יש פה שתי פעולות שונות, משיכה וריצה. ב' מושכני הוא בקשת כנסת ישראל מהקדוש ברוך הוא. מושכני אתה מלמעלה, ואילו אחריך נרוצה מעצמנו ממטה למעלה. זאת אומרת, מושכני זה מה אני מבקש ממך שתעשה, אחריך נרוצה זה מה אני הולך לעשות. אז יש פה גם שתי פעולות שונות, משיכה וריצה, וגם זו הפעולה שבורא עולם צריך לעשות, זו הפעולה שאנחנו רוצים לעשות. הדבר שלישי, מושכני בלשון יחיד, נרוצה בלשון רבים. כן, שימו לב, מצד אחד אני אומר מושכני, אז אני מתייחס לבן אדם אחד כאילו, אחריך נרוצה זה בלשון רבים. אז תחליט, אתה מדבר על היחיד או על רבים? אוקיי? אז גם סוג הפעולה, גם מי עושה את הפעולה, והאם זה ביחיד או ברבים. עכשיו הוא יסביר. בשעת יציאת מצרים היו בני ישראל שקועים במ"ט שערי טומאה, הם היו במקום הכי נמוך מבחינה רוחנית. ולא היוו כלים לאלוקות, הם לא היו מסוגלים בכלל לקבל השפעה מלמעלה, מהשפעה של קדושה. זה מה שכתוב, ואת עירום ועריה, אנחנו קוראים את זה גם בהגדה, ואת עירום ועריה. לא היה להם כלום, הם היו ערומים ממצוות, ערומים מכל זכות. אלא שנגלה אליהם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, בכבודו ובעצמו, וחילץ אותם ממצרים. אוקיי? זאת אומרת, מה קרה שם בעצם? זה לא שאנחנו עשינו איזו עבודה מצידנו, ואז בורא עולם החזיר לנו על העבודה הזאת. אנחנו היינו במקום שלא היה לנו שום זכות ושום עניין, ובורא עולם בכל זאת בא בכבודו ובעצמו ומשך אותנו משם ממצרים. מאחר שהדבר לא בא משום עבודתם, כי משום גילוי אור מלמעלה, לא שינה אותם הגילוי בבחינה פנימית, שכן לא היו כלים לכך, רק מפני גילוי האור נמשכו לאלוקות. כן, מה הכוונה פה בעצם? ניתן לזה דוגמה. אם אני עכשיו, איזה דוגמה אני יכול לתת לכם שהכי קל יהיה להבין את זה? למשל, אני עכשיו לוקח אתכם לאיזשהו מקום, או מכניס, בוא נגיד ככה, בא מכניס אותך לעבודה מסוימת. למה? כי יש לך פרוטקציה. האם אתה מוכשר לעבודה הזאת, עשית, יש לך תואר, יש לך, לא, אין לך כלום, אתה לא מוכשר לעבודה הזאת בכלל. למה אתה בעבודה הזאת? יש לך איזה מישהו שבא, עשה לך פרוטקציה, הכניס אותך לתוך העבודה. אז אתה בעבודה עכשיו, יש לך את התפקיד הזה, מצוין, יש לך את התפקיד. אבל, האם אתה מצד עצמך מוכשר לזה? לא, ברגע שתצטרך לעשות את התפקיד בפועל, מה יקרה? כנראה שלא תצליח כל כך, כן? למה? כי לא התכוננת לתפקיד, לא למדת את המקצוע. פשוט מישהו בא מלמעלה, הכניס אותך לתוך התפקיד. אז זה בעצם מה שקרה פה. בגלל
הקדוש ברוך הוא בא ולקח אותנו ממצרים כמו שאנחנו, אז האם בעקבות זה השתננו? התפתחנו, הפכנו להיות משהו אחר, או שנשארנו מבחינה רוחנית באותו מקום שהיינו? ז'רום. יש לנו די אותו דבר, אבל שאלה אם היינו כל כך, אנחנו היינו כביכול במ"ט שערי טומאה, אבל בכל זאת אמרנו על כמה דברים. כן, בסדר, אבל כאילו זה לא, הפעולה שבורא עולם עשה לא הוציאה אותנו ממצרים מבחינה נפשית. נשארנו אותו דבר, פשוט משך אותנו, לקח אותנו למקום אחר. לכן נכון. אנחנו לא השתננו עדיין. אוקיי? וזה באופן כללי צריך לדעת שאדם בעצם פועלים בשבילו דברים, אז מה זאת ממנו הוא אומרת? לא זאת אומרת, מתפתח. בכל זאת הם ראו ניסים גלויים, זה לא בדיוק, אני לא כן, יודע, אבל עוד פעם, כאילו, גם ניסים, אגב, אתה שואל יפה, אבל גם נס, זה ידוע שנס לא משנה את הבן אדם. שים לב לזה, שגם שקוראים לאנשים ניסים גדולים, הרבה פעמים אתה תראה שבסוף הוא נשאר באותו מקום מבחינה רוחנית. הוא ראה נס, נכון, הוא גם הודה שזה נס, הוא נשאר מבחינה רוחנית אותו דבר. למה? כי הוא לא עשה עבודה מצד עצמו. כאילו, בורא עולם פתאום בא וגילה לו כזאת אהבה גדולה. אבל זה לא, הוא הנחית לא, עליו. הוא עשה, אז לכן הוא לא באמת משתנה, הוא כאילו רק התרומם באותו רגע, וואו, תודה, איזה יופי, איזה זה, וחזר להיות אותו בן אדם. זה מה שקרה לעם ישראל באותו רגע. כן מובן שגילוי האור השפיע רק על הנפש האלוקית, המהווה כלי לקליטת אלוקות, אבל לא על הנפש הבהמית. זאת אומרת, על מה זה השפיע? בעיקר על הנשמה. כי עוד פעם, הנפש הבהמית לא השתנתה. כלומר, בשעת יציאת מצרים לא השתחררו עדיין מן הרע שבקרבם, משום שהנפש הבהמית נשארה קיימת בתוקפה. אוקיי? כך מסביר, הרי האדמו"ר הזקן, את הכתוב כי ברח העם. כתוב בתורה על יציאת מצרים כי ברח העם, שהם ברחו. שכן לא מובן לכאורה. שהרי לא, לו היה מצטווה פרעה לשחררם לעולם, היה נאלץ לעשות זאת. לשם מה, איפה היה צורך בבריחה? הרי מה הם אמרו לו, אנחנו הולכים רק ל3 ימים, עבדו עליו. עכשיו, כאלה ניסים מטורפים עשה בורא עולם. כאילו, ועשה מכת בכורות, וכבר פרעה רצה להעיף אותם משם מעצמו, בעקבות מכת בכורות. אז למה אתם בורחים בצורה ככה מתחמקים? תגידו, אנחנו הולכים בשיא הביטחון, תלכו בנחת. הרי זהו, הוא קיבל פה מספיק מכות בשביל זה. אז אדמו"ר הזקן מסביר שבעצם בשעת יציאת מצרים היה הרע בבני ישראל בתוקפו והיה הכרח לברוח. ממה הם ברחו? הם לא ברחו מפרעה. הם ברחו ממה? מעצמם, מהמצרים שבתוכם, מהתודעת עבדות שלהם. כי בעצם הם ידעו שאם הם לא יברחו עכשיו, הם יישארו תקועים במקום הזה. אתם מכירים את זה שלפעמים, אם אני לא אלך לחדר כושר עכשיו, אני לא אצא אף פעם. למה אני יודע שהיצר יתפוס אותי באותו רגע, נגמר הסיפור, אני כבר אשאר פה. אפשר לקחת את זה לכל מיני אבל, דברים. אם אתה לא אבל עצם, בורח באותו רגע, אז נגמר הסיפור. אבל עצם העובדה שהרי כשהם היו מול הים, הם אמרו למשה בוא תחזיר אותנו למצרים לעבדות, אז הם לא באמת יצאו בתודעה שלהם. בדיוק, אבל לכן הם ברחו, בגלל שעדיין מצד התודעה הם היו באותו מקום, אז היה צריך לברוח. כאילו, יאללה, לצאת מהר, קדימה, קדימה, כי רגע אחד הזה הם כבר, לא, זה בדיוק מה שקרה, אתה רואה, ברגע שהיה איזה מניעה קטנה, פתאום הם רואים את נכון, הים, לא, בוא נחזור למצרים, עזוב, וזה, כי בדיוק הנקודה, הם עדיין שייכים לשם. אז נכון. היה צריך לדחוף אותם החוצה, שירוצו כמה שיותר מהר. כן? אומר הרבי, לפי זה מובן הביטוי מושכני, על כל הדיוקים המנויים. עכשיו אנחנו מבינים למה כתוב משכני. לשון משיכה, קניין באמצעות משיכה, אינו דומה לקניין באמצעות חזקה. יש כמה דרכים בתורה לקנות משהו. אוקיי? כשאדם רוצה לקנות משהו ממישהו, דבר פיזי, הוא צריך לעשות איזושהי פעולה מעבר לנתינת הכסף, כדי להראות שזה שייך אליו. הוא לקח את זה מהרשות של אדם אחד, ויוציא את זה לרשות של אדם אחר. אחד הדרכים זה משיכה. למשל, אם אדם קונה בהמה, קונה עכשיו פרה, אז בשביל שזה יעבור אליו, הוא לא מספיק רק שהוא ייתן כסף, הוא צריך לקחת את הפרה ולמשוך אותה אליו, כאילו להזיז אותה לכיוון שלו. עצם המשיכה זה מראה פעולה של קניין. אוקיי? כמו שעושים זה כבר משהו אחר, בחתונה. שמרימים משהו בחופה, זה סוג אחר נכון, של... אבל זה זה לא אותו משיכה. עיקרון. כן, זה פעולה אחרת, אבל אתה אוקיי, חייב איזושהי פעולה כדי שתראה שאתה בעצם איזה. אז אם נגיד מכרת לי טלפון, אני צריך לקחת את הטלפון, לשים את זה אצלי. וזה אני מראה שזה שלי, זה נקרא משיכה. יש גם חזקה שבעצם למשל אני יושב באדמה בזמן מסוים, כן? אז הוא אומר, בקניין, משיכה,
אין האדם עושה דבר בעצם החפץ, כי החפץ נשאר כמתחילה, הוא לא שינה את החפץ, כן? אלא שהוא עובר מרשות המוכר לרשות הקונה. כך גם בשעת יציאת מצרים, לא נעשה עדיין שינוי בפנימיותם של בני ישראל, אלא שהם עברו ממצרים, ערוות הארץ, אל רשות הקדושה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא כאילו משך אותם, עשה קניין משיכה, קנה אותם אליו, העביר אותם מרשות כזאת לרשות כזאת. זה דבר אחד. ב', המשכני זה גם ביטוי המורה על פעולה מלמעלה, שכן לא הייתה מצד בני ישראל כל עבודה, הוא משך אותם, כמו שאמרנו. וג', למה זה בלשון יחיד? משום שגילוי האור הקיף רק את נפש האלוקית ולא את הנפש הבהמית. כמו שאמרנו, על מה פעל בעצם, את מה הוא עורר להם באותו רגע? את הנשמה. אבל הנפש הבהמית לא השתנתה. ולכן זה משכני לשון יחיד. רק נפש אחת פה הושפעה מהדבר הזה. לא הנפש הבהמית. עוד פעם, איפה אפשר לראות דוגמה לזה אגב, אם רציתם את זה? שאדם מתעורר רוחנית, נכון? לפעמים אתה קורא לך, אתה נמצא ביום כיפור בבית כנסת, כן? ויש את השירים, ויש את הזה, וכולם לבושים לבן, ואז פתאום אתה מרגיש התעוררות מאוד גדולה, כן? יום למחרת, אתה מתנהג אותו דבר, אותם פחדים, אותם דאגות, אותם כעסים, אותם זה. מה קרה? למה? אז מה עשית פה? כן? כי בעצם, באותו רגע, מי התעורר? איזה התעוררות הרגשת? מצד איזה נפש. נפש הרגשת? מצד הנשמה. בגלל שהנשמה התעוררה, הנפש הבהמית לא התעוררה, היא לא השתנתה. רק הנשמה התעוררה, לכן באותו רגע הרגשת עילוי, התעלות רוחנית, אבל הנפש הבהמית נשארה אותו דבר. ולכן מיד שנגמרה ההתעלות הרוחנית הזאת, חזרה לנפש הבהמית, אתה אותו בן אדם, לא השתנית. אוקיי? זה בעצם מה שקרה, זה השלב הראשון. המטרה היא, הרי, שהנפש האלוקית תברר את נפש הבהמית. לא, המטרה היא לא שהנפש האלוקית תתעורר. בשביל זה לא, הנשמה לא ירדה מלמעלה, גם למעלה היא יכולה להתעורר. למה היא ירדה למטה לעולם הזה והתלבשה בתוך הנפש הבהמית והגוף? כדי לברר ולזכך את הנפש הבהמית, להרים אותה. להרים את הנפש הבהמית שלנו, את הגוף שלה. אם משום הנפש האלוקית עצמה, הייתה יכולה הנשמה להישאר למעלה. שכן היא עצמה אינה צריכה תיקון כלל, הנשמה שלנו לא צריכה תיקון. ותכלית ירידתה למטה היא בירור הנפש הבהמית. ככתוב בכל לבביך. למה אנחנו אומרים בקריאת שמע? ואהבת את השם אלוקיך בכל לבביך. למה לבביך? למה לא לבבך? למה כתוב את זה בסגול ולא רבים. לבביך לשון רבים? כדרשת רבותינו זכרם לברכה, בשני יצריך, כאילו שני לבבות. שני היצרים שיש לך בלב. יצר הטוב ויצר הרע. מתוך כך שהנפש האלוקית מבררת את הנפש הבהמית, זאת אומרת בורא עולם רוצה שתאהב אותו גם עם הנפש האלוקית וגם עם הנפש הבהמית, לבביך, מתעלה גם הנפש האלוקית בכוחה של הנפש הבהמית, ככתוב ורב תבואות בכוח שור. מה מרוויחה בזה גם הנפש האלוקית? היא מרוויחה בעצם את העוצמות שיש לנפש הבהמית שאין את זה לנפש האלוקית. זה מה שחכמים אומרים, רב תבואות בכוח שור. הרי אם בן אדם חורש שדה, הוא יכול לחורש קצת, הוא לוקח שור שלכאורה הוא יותר נמוך, הוא בהמה, אבל הכוח של השור יכול לחוש הרבה. אז אם אני רותם את הנפש הבהמית שלי, אז מלא הנפש האלוקית מקבלת כוחות יותר חזקים שלא היה לה מצד עצמי. אז אם הנפש הבהמית מרוויחה בזה שהיא מתרוממת ומזדככת, הנפש האלוקית מרוויחה בזה שהיא רותמת את העוצמות של הנפש הבהמית אליה. אוקיי? מסביר הרבי יותר על הדיוק למה צריך את הנפש הבהמית פה. ההבדל בין אדם לבהמה הוא רצונו ורגשותיו של אדם, מאחר שהוא בעל שכל, אינם בתוקף רב, כי הם מבוקרים על ידי השכל. לעומת זאת בבהמה כל רצונותיה הם בתוקף גדול. אוקיי? למה בהמה יותר חזקה מהאדם? לא רק פיזית. למה יש לה עוצמות יותר חזקות? כי האדם, הרצונות של מה בעצם הכוח העוצמתי של הנפש זה הרצון. מה בעצם גורם לרצון להתמתן? השכל של האדם. אמנם אני רוצה, אבל רגע, זה הגיוני, זה נכון, זה מסתדר עם המציאות, כן? זה כדאי לי לטווח ארוך, אז אני יכול לרצות משהו, אבל אז השכל מחליש את הרצון, ומכניס אותו בתוך כלים שהם הגיוניים למציאות. בהמה זה לא ככה. בהמה לא חושבת ככה. אם היא רוצה עכשיו את האוכל הזה, היא תלך להשיג את האוכל הזה, לא מעניין אותה כלום. כן? אין לה את השכל שבעצם עוצר את הרצון. הרצון הוא הרבה יותר חזק מהשכל. כן? אין לרצון הנפש האלוקית תוקף כה חזק כשל רצון הנפש הבהמית. כשהנפש האלוקית משפיעה איפה על הנפש הבהמית שרצונה הוא בתוקף, יהיה לאלוקות, מתעורר גם הנפש האלוקית רצון תקיף לאלוקות. אז מה בעצם קורה? אם הצלחתי לקחת את העוצמה הזאת של נפש הבהמית, של רצון חזק, שאפילו השכל לא יכול לעצור אותו,
ואני גורם לה לרצות מה? במקום לרצות עכשיו דברים חומריים, לרצות בעצם דברים רוחניים, לנפש הבהמית, אז לקחתי את העוצמה הזאת של הרצון שאין אותו לנפש האלוקית, ורתמתי אותו לקדושה. ואז יוצא שבעצם אני בעצם רתמתי רצון מאוד חזק לדברים טובים, מה שלא היה לי לפני כן. זה בעצם הרווח. אז זה שבעצם בזה שאני מברר את הנפש הבהמית, לא רק שאני הצלחתי לרומם את הנפש הבהמית עצמה, הרווחתי גם לנשמה משהו מאוד מאוד עוצמתי, וזה הסיבה שבורא עולם מוריד את הנשמה פה למטה. כי גם הנשמה מרוויחה פה משהו שהיא לא יכולה להשיג כשהיא למעלה, שהיא נשמה בלי גוף. הבנתם את הרעיון? אוקיי? אגב, דוגמה יפה לזה, זה תמיד, מורה נכנס לכיתה, אז יש לו את הילד הבעייתי הזה שעושה מלא בלגן, כן? מה האינסטינקט של המורה בדרך כלל לעשות? להוציא אותו. להוציא אותו, להשתיק אותו, להעניש אותו, לא משנה מה, לדכא. מה כן. מורה חכם יעשה? ירתום את הילד הזה אליו. אם יהיה לו חיבור טוב והילד ירצה שזה, אז הילד הזה יגרום לכל הכיתה להתרומם. נכון. יש לו עוצמות. כן, אז זו אותה נקודה, כן? לפי זה יובן גם מדוע בא מלכת העומר משעורים מאכל בהמה. עכשיו אנחנו מבינים את השאלה ששאלנו, שכן תוכנו של העומר הוא בירור הנפש הבהמית. המטרה היא להרים את הנפש הבהמית שלנו בספירת העומר. ולכן זה דווקא בשעורים, ששעורים זה מאכל בהמה, זה לא מאכל אדם, לא כמו חיטה. הדרך לבירור המידות היא, אז איך עושים את זה בפועל? על ידי התבוננות. איך אנחנו בעצם מזכחים את המידות שלנו? על ידי התבוננות. מה הכוונה? כשאדם מתבונן באלוקות, הרי הוא מתעורר באהבת השם ויראת השם. אוקיי? זאת אומרת, שימו לב, זה שונה, זה לא, מה בדרך כלל תורת המוסר אומרת לנו? איך אתה נגיד פחות תכעס, תתאפק כל פעם שאתה כועס, כל פעם שאתה בא לכעוס, אל תדבר. וזה לאט לאט ידכא את הכעס. כן? או יש לך איזו תאווה מסוימת, תתאפק מזה, תתרחק, אל זה, והרבה זמן תתרחק מהתאווה שלך, ואז לא יהיה לך את התאווה הזאת. כן? אבל זה מאוד טכני, זה מאוד חיצוני. זה לא באמת יעשה שינוי אמיתי. לא השתנית בעקבות זה שהפסקת לא יודע מה, עכשיו יש לך איזו תאווה לא יודע מה, לסיגריות, תפסיק לעשן סיגריות, לא תרצה יותר סיגריות. לא באמת השתנית בתאווה שלך. פשוט נמנעת מזה ויצרת הרגל חדש. בשביל לשנות את עצמך באמת אתה חייב להתבונן. ומה להתבונן? דווקא להתבונן בבורא עולם. ככל שאתה מתבונן שבעצם בורא עולם נמצא בכל מקום, והוא כולו טוב, ואני רק רוצה להיות קשור אליו, ההתבוננות הזאת היא ממילא גורמת שכל המידות שלך בעצם מה הם ירצו? אתה יכול לגרום גם לנפש הבהמית שלך להבין בעצם מה אני באמת רוצה. לא, עזוב אותך, כסף זה שטויות, והאוכל זה שטויות, ונשים זה שטויות. אני רוצה את הדבר האמיתי, אני רוצה להיות קשור לבורא עולם. אז בעצם מה עשיתי באותו רגע? לקחתי את המידות של הנפש הבהמית שהן קיימות, לא דיכיתי אותן. לא אמרתי תפסיק להתאבות או תפסיק לרצות, לא. אני רק רוצה להסביר לך מה באמת חשוב לרצות. ברגע שהנפש הבהמית הבינה מה באמת חשוב לרצות, כל העוצמה שלה עכשיו הולכת לאן? אני רוצה רק את בורא עולם, ואני לא רוצה, ואני לא כל היום רודפת עם כל הכוח שלי אחרי כסף ותאוות וכו'. זה בעצם ההתבוננות. ולכן כאילו תורת החסידות בעצם עושה את שינוי המידות לא על ידי פעולה כזאת כוחנית. תתבונן בבורא עולם, עצם זה שתרצה את בורא עולם ותגרום לנפש הבהמית שלך להבין שהיא רוצה את בורא עולם, המידות שלה ממילא ילכו למקום, רק למקום החיובי. הבנתם את הרעיון? אותו דבר, כמו בחינוך, כן? אתה יכול לחנך ילד ולהגיד לו אסור, אל תעשה את זה, אבל מה יקרה לילד? או שהוא ימרוד, או שהוא יהיה איזה למלם כזה, כן? אבל אם אתה תגרום לו להבין שהוא רוצה את הדברים הטובים, כאילו תתבונן איתו ביחד ותגרום לו להבין מה טוב בחיים ולמה זה טוב לו ושהוא רוצה את הדברים הטובים באמת, שהרבה יותר טוב לו להתחבר לטוב מאשר לעשות שטויות וכו' וכו', אם הוא יבין את זה מצד עצמו מה יקרה? כל העוצמה שלו תלך, לא דיכית לו את העוצמה, מצד שני תלך למקום הנכון. זה בעצם הדרכה של החסידות. הוא אומר, בראשית העבודה, כשאדם שקוע בשערי טומאה, כמו שהם היו ביציאת מצרים, כלומר כשהוא עדיין מסוגל לעשות דבר איסור, רחמנא ליצלן, אין פנאי להתבוננות. ואז הכרחית תופעה של ברח העם. כפייה עצמית ובריחה מהרע. זה בהתחלה. זאת אומרת, כן, עכשיו, הילד בא לעשות עכשיו משהו רע. ברור שאתה קודם כל אומר לו, לא, אסור. כי אם אתה עכשיו תגיד לו, רגע, עצור, בוא נתבונן על זה. כשהוא בא להרביץ עכשיו לילד, רגע, בוא נתבונן. הוא כאילו כולו. קודם כל לא מרביצים.
אחרי זה, אבל הוא לאחר שיצא ממצרים, ערוות הארץ, ואין לו כבר קשר לתאוות איסור, הוא לא באותו רגע של הרתיחה הזאת שהוא רצה להרביץ. כשעליו לכפות את עצמו רק ביחס לתאוות היתר, מגיעה הזמנה של ההתבוננות, לשם התהפכה, הפיכת ושינוי המידות באופן פנימי. עכשיו אותו דבר איתנו, באותו רגע שיש לך איזה תאווה אסורה או משהו שלא טוב לעשות, בא לי חוסר, בוודאי שיש מקום לעצור את עצמך, להגיד לא, תתאפק. כאילו, קודם כל תעצור את עצמך. אבל אחרי זה, זה לא יספיק. אתה רוצה לעשות שינוי אמיתי? תשב עם עצמך ותראה, רגע, למה? ולמה אני כועס? וזה לא נכון, וזה לא טוב, ואני רוצה ככה, וזה וזה. זה ייצור לאט לאט שינוי גם פנימי, שפעם הבאה גם תכעס פחות. לא רק תצטרך לדכא את עצמך. לפי האמור, יובן הביטוי נרוצה. עכשיו אנחנו אומרים, אוקיי, זה היה מושכני, זה היה, ההתחלה זה היה בעצם מלמעלה, ולכן צריך קודם כל לעצור את עצמך. אבל מה, אחר כך אמרנו ספירת העומר? ספירת העומר זה נרוצה. למה נרוצה? קודם כל ריצה ולא הליכה, למה? כי רצונות הנפש הבהמית פועלים הרי בתוקף ובמרוצה, כאמור, ואם כן, כשבאמצעות עבודת האדם הוא מביא לידי כך שגם הנפש הבהמית רוצה באלוקות, הרי רצונה על אלוקות חזק יותר מרצונה של נפש האלוקית, כן? הנפש האלוקית הולכת, הנפש הבהמית רצה, כל דבר שהיא רוצה עכשיו היא רוצה אותו, נכון? איך אנחנו גם בתאוות שלנו? עכשיו אני רוצה את זה, בא לי עכשיו כזה, אני חייב את זה, נכון? זה הנפש הבהמית, היא חייבת, היא רצה. אז אם הצלחת לגרום לה לרצות אלוקות, לרצות דברים טובים, אז היא תגיד לך, עכשיו אני רוצה דברים טובים, עכשיו אני רוצה לעשות מצווה, עכשיו אני רוצה לעשות משהו טוב. כן? אז זה נקרא, זה ריצה, הפכת בעצם לרץ ולא להולך. אוקיי? דבר שני, ממטה למעלה. הרי הדבר בא על ידי עבודה, זה כבר נרוץ, אני רץ, לא מושכני, בורא עולם תעשה בשבילי, אלא נרוץ, אנחנו רצים. עכשיו אנחנו מבינים גם למה בלשון רבים, אמרנו בהתחלה היה מושכני בלשון יחיד, למה? כי זה היה רק הנשמה. וברגע שאנחנו רותמים את הנפש הבהמית, אז זה נרוצה בלשון רבים. שכן העבודה היא לא רק בנפש האלוקית, כי אם גם בנפש הבהמית. הריצה היא של שתיהן, גם של הנפש האלוקית, כמוסבר לעיל, שלמרות שהנפש האלוקית עצמה היא במידה והגבלה, הרי כתוצאה מכך שהנפש הבהמית נמצאת במרוצה לאלוקות, מתעורר דבר זה גם בנפש האלוקית, וזו התעלות הנוצרת בנפש האלוקית. אז אז יוצא שכאילו, הנפש הבהמית רצה, כמו רוכב שעלה על הבהמה, כן? עכשיו בזכות זה גם הנשמה רצה, גם הנשמה קיבלה עוצמות חדשות. אוקיי, אז אנחנו מבינים, מושכני, שלב ראשון, בורא עולם מושך אותנו למרות שאנחנו לא שם, ואחרי זה אנחנו עושים עבודה מצד עצמנו בספירת העומר, להתבונן ולגרום לנפש הבהמית לרצות את אותם דברים, את הדברים הטובים שהנשמה רוצה, ואז זה נרוצה. אנחנו בעצם הופכים להיות רצים, ורצים מהנפש הבהמית והנפש האלוקית ביחד. עכשיו השלב האחרון, לאחר העבודה של ספירת העומר בא הגילוי של מתן תורה. ומשעת מתן תורה הייתה התבטלות במציאות. תוכנו של בירור המידות אינו התבטלות במציאות, שכן מאחר והדבר בא על ידי שכל והתבוננות, נשאר האדם קיים במציאותו. אבל בשעת מתן תורה על כל דיבור ודיבור פרחה נשמתם. עכשיו שימו לב מה קרה פה, זה דבר מעניין. שימו לב מה אומר פה. יש מה שנקרא שאתה מתבונן ואתה מגיע למסקנות בזכות עצמך, שאתה רוצה להיות במקום טוב. נכון? אז זה מצוין. אבל עדיין מה יכול להיות בעייתי בזה? אם אני הבנתי שאני רוצה להיות במקום טוב, וזה בא בזכות ההתבוננות שלי, וזה קשור להתבוננות שלי, מה יכולה להיות הבעיה בזה? בואו אני אתן לכם דוגמה, ואז יהיה לכם קל להבין. אם אני כל הזוגיות שלי מתבססת על זה, שאני מבין למה אני מבין, אני אוהב את אשתי, כי היא חכמה, כי היא יפה, כי היא עוזרת לי וכו' וכו'. מה יכול להיות בעייתי באהבה הזאת עדיין? שהיא מותנית. היא היא מותנית. תלויה בדבר. אם חס ושלום, פתאום, לא יודע מה, היופי יאבד, אז זה כבר פחות יהיה נחמדה, יהיה איזה משבר, יהיה ככה, מה יקרה לאהבה? נגמר הסיפור, כן? אז למה אנחנו קוראים ברית בעצם? הכריתת ברית שאנחנו עושים תחת החופה, זה בעצם להגיד, גם כשאני לא יבין, לא ירגיש, לא זה, אני איתך, אני איתך. זה בעצם הרעיון של הברית פה. האהבה שלנו היא למעלה מהתנאים האלה. אותו דבר עם בורא עולם. אם כל החיבור שלך עם בורא עולם יהיה רק דרך ההתבוננות, והמעשים הטובים שלך יבואו רק דרך השכל שלך, זה טוב, כי מה קרה באותו? אתה השתנית, אתה התרוממת, אבל עדיין מה חסר פה? כשאתה עושה את זה מצד השכל, יכול להיות שבאיזשהו שלב יבוא השכל שלך ויגיד לך, לא, אני רוצה משהו אחר עכשיו, או שלא תתבונן מספיק, או לא תעשה מספיק עבודה עם השכל, ואתה תחזור חזרה להרגלים השנים. לכן צריך משהו נוסף.
חייבים בנוסף לדבר הזה איזשהו מקום שהוא לא הגיוני, שבעצם הקשר שלי עם בורא עולם, הקשר שלי עם הטוב, הוא לא בגלל היגיון, כי ככה צריך, ככה זה נכון. לא בגלל שאני הבנתי, כי זאת האמת. משהו כאילו מעל השכל. זה בעצם מתן תורה. מתן תורה, מה כתוב על מתן תורה? שכל פעם שבורא עולם אמר את אחד מהדיברות, פרחה נשמתם של עם ישראל, והוא היה צריך להחזיר להם את הנשמה חזרה. מה זה מבטא שפרחה נשמתם? מה הכוונה בזה? שהם כאילו הגיעו למצב כזה שהם התרוממו מעל היכולות שלהם. כאילו התבטלו מול האמת. כשהם קיבלו את האמת, שזה מתן תורה, אז הם בעצם התבטלו מול האמת הזאת. אוקיי? וזה בעצם השלב האחרון. אחרי שבעצם השלב הראשון היה שבורא עולם משך אותנו, השלב השני אנחנו מתבוננים ומרימים את עצמנו, בסוף אתה צריך להגיע למצב כזה שבעצם אתה מתבטל מול האמת. אתה אומר, אוקיי, כמה שאני מבין וזה, יש פה בעצם אמת שהיא מעליי, ולכן הסיבה שאני מתחבר אליה זה לא בגלל שאני מבין, כי זאת האמת. ואז הופך להיות חיבור ללא תנאי, חיבור שהוא לא יתנתק אף פעם. ואז הוא אומר, לפי זה יובן, למה מותר חמץ בכל השנה? עד שבחג השבועות נעשית בו מצווה, למרות שבחג הפסח אסור הדבר. עכשיו אנחנו מבינים, רגע, פסח אמרת לי, אל תאכל חמץ, למה? אני לא רוצה שתהיה גאוותן, שיהיה לך אגו. אז למה בשבועות אתה רוצה דווקא להשתמש בחמץ? בתחילת העבודה, כאשר הרע הוא בתוקפו, הכרח לסלק את השכל. חכמים המה להרע, ככה כתוב, ככה שלמה המלך אומר. השכל יכול מאוד להכשיל אותך, כי הוא לא מבורר, כי הוא במקום לא נכון. בעת ספירת העומר, כשאדם בעיצומה של העבודה, הוא מסוגל לסבול את השכל, ואין הכרח להיות חכמים הם על הערה, כי השכל עוזר לו בעצם להתבונן בדברים הנכונים. אבל לאחר ספירת העומר, שמתברר כבר כל הרע, זאת אומרת, הוא עשה את ההתבוננות, והוא כבר הגיע למקום הנכון שלו, עד שהאדם הוא בהתבטלות במציאות, שכל מציאותו היא אלוקות, אז מצווה דווקא בחמץ. שכן השכל והטעם והדעת מהווים כלי לאלוקות. זאת אומרת, מה המטרה היא בסופו של דבר? כל עוד אתה באמת יש אותך ויש את בורא עולם, וזה שני דברים נפרדים, אז תיזהר, כי יכול להיות שאם אתה תרגיש שאתה יותר מדי, כן, יותר מדי תתעסק בעצמך, אתה תתנתק מהאמת. לכן אומרים לך, תתרחק מהחמץ. תשים לב שאתה ענב. אבל ברגע שכבר התחברת ואתה אומר, אני רק רוצה את בורא עולם, לא מעניין אותי שום, אני רק רוצה לעשות את השליחות שלי בעולם, אני רק רוצה לעשות את הטוב בעולם. התבטלת בעצם לאמת, עכשיו להפך, אנחנו רוצים שתיקח את השכל שלך ותשתמש בו, אנחנו רוצים שתיקח את האגו שלך ותשתמש בו. אוקיי? זאת אומרת, האגו שלך יכול להפוך עכשיו להיות כלי לדברים הנכונים. אבל זה רק אחרי שאתה בעצם הגעת למקום כזה שאתה אומר, אני מתבטל מול האמת. התבטלת מול האמת, עכשיו אפשר גם לקחת את החלקים הנמוכים שלך ולרתום אותם לאמת, כי אנחנו לא מפחדים שזה ילך למקום אחר. הבנתם את הרעיון? כן. רבותינו זכרם לברכה אומרים, בכל דור ודור, בכל יום ויום חייב האדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים. כאילו יצא היום ממצרים. חובה בכל יום לחוש את חוויית יציאת מצרים. עכשיו אנחנו באים אלינו. אנחנו צריכים כל יום לצאת ממצרים גם כן. כל יום. לפיכך, קיים שלושת החלקים האמורים של יציאת מצרים, גם בעבודתו הנפשית של האדם בכל יום. שלושת השלבים האלה שדיברנו עליהם, יציאת מצרים, ספירת העומר ומתן תורה, זה נמצא אצלנו גם ביום של כל אחד ואחד. בואו נראה איך זה מתבטא. התחלת עבודת היום היא, מודה אני לפניך מלך חי וקיים, שהחזרת את משפטי בחמלה, רבה אמונתך, דבר ראשון שאנחנו אומרים בבוקר. למה? מבחינת הודעה. מה זה הודעה? אין זה מקום לתבונה ורגש. כי אם להודעה והתמסרות כללית לאלוקות. אני הרגע קמתי מהשינה, זה לא שהתבוננתי, עצרתי רגע, התבוננתי על בורא עולם. קמתי מהשינה, מודה אני לפניך. מה זה מודה? כמו שאני מודה, כמו שאנחנו מתווכחים, ואני אומר לך, אני מודה שאתה צודק. לא בגלל שבאמת הבנתי וזה, אז אני אגיד לך, לא, אני בדעתך. מה זה מודה? אני מבין שאתה כנראה מבין יותר טוב ממני, ולכן אני מתבטל לזה. אבל פה הבנה פנימית שלי, מודה. אז זה בעצם, כשאנחנו אומרים מודה אני בבוקר, אנחנו בעצם קודם כל מתבטלים, אנחנו אומרים, אני לא מבין, אני לא יודע, אני לא זה, אבל אני איתך. תמשוך אותי מהמיטה, תמשוך אותי, תיקח אותי. אחר כך בעבודה שבפסוקי דזימה וברכות קריאת שמע, בתפילה, כן, התבוננות וקריאת שמע, שהיא עבודה של התבוננות. אפילו בפסוק ראשון של קריאת שמע, הבנה והשגה. שמע זה הבנה והשגה. זה מה שאנחנו רוצים, כשאנחנו מניחים תפילין ואומרים שמע ישראל בבוקר, אנחנו בעצם מתבוננים, המטרה היא להתבונן, זה לא רק להגיד שמע ישראל ולזה, אנחנו מתבוננים בעצם שהשם אחד, והוא בכל מקום, והוא שלמות הטוב וכו' וכו', הוא נמצא בתוכנו, השם אלוקינו, השם אחד בכל העולם, אתה מתבונן בזה,
אז ממילא זה עכשיו מרים אותך ורותם גם את הנפש הבאמית שלך להגיד, אוקיי, באמת אני רק רוצה לעשות טוב, אני רק רוצה זה, להיות ישרה ולא לכעוס וכו' וכו'. והפיכת המידות עד להגיע לדרגות עליונות באהבת השם, בכל לבבך, בכל נפשך, עד בכל מאודיך. זה ספירת העומר. שכל זה הוא כשאדם עדיין במציאותו. אחרי זה מגיעים ל-18. תפילת המידה זה כעבדא קמא מרי, זה כעבד לפני האדון שלו. התבטאות במציאות. עד שאינו מסוגל לדבר, אלא השם שפתיי תפתח, ופי כי תהילתך. זה מה שאנחנו אומרים, כן, השם שפתיי תפתח, אני אפילו לא יכול לדבר, תפתח לי את השפתיים. אני כאילו בטל לגמרי, זה הסיבה שאנחנו עומדים, וזה הסיבה שאנחנו עושים את זה בלחש, וזה הסיבה שאנחנו גם אומרים, מקדימים את הפסוק הזה, השם שפתיי תפתח ופי כי תהילתך, כי אנחנו בעצם אומרים, ברור למה אני כאילו כלום, אני לא יכול אפילו לדבר, אתה תדבר דרכי. זה העבודה של חודש סיוון. אז יוצא שכאילו מודה אני זה יציאת מצרים, קריאת שמע זה ספירת העומר, ו-18 זה בעצם כמו מתן תורה, זה ההתבטלות לגמרי לאמת. עכשיו אנחנו מבינים למה נאמר ממחרת השבת. עכשיו נפתור את השאלה הראשונה שלנו. אם התורה לא רצתה לסבך אותנו, למה היא לא אמרה מחרת הפסח? למה היא צריכה להגיד מחרת השבת? כדי שתהיה אפשרות לברר גם את הנפש הבהמית, יש להזדקק לכוח עליון ביותר. כמאמר, כל הגבוה ביותר יורד למטה מטה ביותר. בשביל לפעול על משהו מאוד תחתון, אתה צריך להביא כוח מאוד עליון. כן? אם אתה רוצה להעיר לרחוק, לא מספיק פנס קטן, אתה צריך להביא את הפנס הכי גדול, ואז הוא מאיר אפילו למקום רחוק. כן? אתה צריך כוח עוצמתי יותר כדי ללכת לרחוק יותר. כשם שביציאת מצרים, אחר שהיו בני ישראל שקועים במ"ט שערי טומאה, הייתה הכרחית התגלותו בכבודו ובעצמו של בורא עולם. ורק הוא יתברך היה יכול לחלצם משם. זאת אומרת, היה צריך להביא את המקום הכי עליון, הוא בעצמו, כדי להוציא אותם במקום הכי נמוך שהם היו. כמוסבר בכתבי האריזה, שמלאך או שרף, לא זו בלבד שלא היו מציעים מישהו משם, אלא שהיו נטמעים הם בעצמם שם. זה היה מקום כל כך טמא, שאם היה יורד מלאך להוציא אותם, הוא בעצמו היה נכנס ולא יוצא. היה נשאר שם במצרים. כן? והרי שם לא הייתה אלא יציאה מן הרע. כך וכל שכן בספירת העומר שיש צורך בהפיכת הנפש הבהמית עצמה, ודאי שיש להזדקק לכוח עליון ביותר שיהיה מסוגל לנחות למטה ולהשפיע עליו. זה הסיבה שנאמר ממחרת השבת. שבת היא הדרגה העילאית ביותר של הזמן, אבל היא עדיין בכלל הזמן. זאת אומרת, זה חלק מהשבוע, אבל היא מעל השבוע. כן? בתוך 7 ימי היקף גופה, היא הדרגה העליונה. כמאמר רבותינו זיכרונם לברכה, על הפסוק ויחולו אלוקים ביום השביעי. ויחל אלוקים, יש פה טעות. ויחל אלוקים ביום השביעי. מה היה העולם חסר? מנוחה. בת שבת באה מנוחה. מנוחת השבת היא דבר הקשור לעולמות. ממחרת השבת היא דרגה נעלית יותר משבת. האור שלמעלה מהשתלשלות. שימו לב. שבת זה כאילו חלק מהזמן, אבל מעל הזמן. אבל ממחרת השבת זה אפילו מעל השבת. זה כאילו מעל הזמן ברמה כזאת שזה אפילו לא חלק מהזמן. וזה המובן שספרתם לך ממחרת השבת. כדי שיהיה וספרתם לכם, לקחת את המ"ט ימים, את המידות של נפש הבהמית, ולברר ולזכך אותם, יש הכרח במחרת השבת למעלה משתלשלות. זאת אומרת, צריך אור אלוקי מאוד מאוד גבוה. מה בעצם אומר לנו זה? בואו נסכם ככה את כל מה שלמדנו ונבין, ניתן לזה ככה שורה תחתונה לגבי החיים היומיומיים שלנו. שבעצם 3 השלבים האלה שדיברנו, אנחנו מדברים כל העניין של ספירת העומר, זה להוביל מפסח לשבועות. מה זה בעצם אומר? אנחנו בעצם בשלב שאנחנו עושים מעבר, מהשלב שבו אנחנו במקום נמוך מבחינה רוחנית, וצריך את בורא עולם שכאילו ייקח אותנו, למקום כזה שאנחנו מצד עצמנו מתבטלים לגמרי לאמת. אנחנו כבר שייכים לשם, אנחנו נמצאים שם, אנחנו רוצים להתבטל ולהתחבר לאמת, לא משנה מה יקרה. שזה בעצם יוצר אצלנו יציבות רוחנית בנפש. שלא משנה איזה טלטלות אנחנו נעבור, אנחנו תמיד נהיה באותו מקום, תמיד נהיה יציבים, תמיד נהיה במקום שדבק בערכים שלו ולא משתנה אף פעם. ושם אנחנו רוצים להגיע, זה שבוע. מה התהליך שצריך לעשות שם? זה התהליך של ספירת העומר, שזה ההתבוננות של התחברות לטוב, ולברר את המידות של הנפש הבהמית שלנו, ולהרים אותם למעלה שגם היא תרצה רק את הטוב. שתפסיק להיות מרוכזת בעצמה, היא תרצה רק את הטוב. זה בעצם התהליך שאנחנו עושים. עכשיו, ובשביל לעשות את התהליך הזה אנחנו חייבים איזושהי עוצמה מלמעלה. זה לא משהו שאנחנו באמת יכולים לעשות בכוחות עצמנו. כי לקחת בעצם את המידות שלנו, את העולם הרגשי שלנו, שהוא מאוד מאוד עוצמתי וחזק ונבנה מעניינים, מגלגולים קודמים ודרך
ה-DNA של ההורים שלנו, והחינוך שקיבלנו, והטראומות שעברנו וכו' וכו', איך אנחנו יכולים לעשות שינוי בדבר הזה? זה לא מספיק העבודה שלנו מצד עצמנו, אנחנו צריכים איזושהי נתינת כוח, איזו עוצמה מלמעלה שתעזור לנו. וזו הסיבה שהתורה כתבה ממחרת השבת ולא ממחרת הפסח. כי מחרת השבת זה בעצם דרגה מאוד עליונה, רוחנית, שבעצם עוזרת לנו לעשות את הבירור הזה. איפה זה מתבטא בפועל בספירת העומר? בזה שאנחנו סופרים. לכאורה הספירה זה משהו מאוד מאוד טכני. אני רק סופר ימים, אני לא עושה פה עכשיו איזו עבודה פנימית כזאת, יושב עם עצמי ומתבונן, כן? אז למה אני צריך את הספירה הזאת? תגיד לי, בימים האלה שבין פסח לשבועות, תעבוד על עצמך, תעבוד על המידות. תסביר אפילו איך לעבוד על המידות. אבל מה הקשר? למה לספור את הימים? מוסבר בעצם שבעצם ספירת הימים, אני בעצם ממשיך את הכוח האלוקי הזה של ממחרת השבת למטה. אני נותן לעצמי את העזרה מלמעלה שאני זקוק כדי לעשות את הבירור של המידות האלה. כי אני לבד לא יכול לעשות את זה. אני מוגבל. כמו שבן אדם לא יכול להוציא את עצמו מתוך בור. אני צריך שמשהו יעזור לי להוציא את זה. אני עושה עבודה מצד עצמי, אבל בסוף כדי באמת להרים את עצמי, אני צריך שמישהו יעזור לי. איך אני מקבל את העזרה הזאת? על ידי הספירה של הימים. עצם הספירה הזאת גורמת לזה שאני מקבל את אותו כוח מלמעלה, על אותו מידה ספציפית שאני צריך לעבוד עליה, ובזכות זה אני מצליח להרים אותה. ואז זה שילוב כזה של מצד אחד אני מקבל נתינה, כאילו עזרה גדולה מלמעלה, מצד שני אני עושה את העבודה מצד עצמי, ואז אני יכול להגיע לחיבור כזה עם האמת, שאחרי זה יהיה יציב כל השנה, ושום דבר לא יטלטל אותי מהמקום הזה. אז בשורה התחתונה, צריך לנצל את הזמן הזה של ספירת העומר, גם לעבודה פנימית כמה, להתבונן על המידות שלנו ולברר אותם, ולראות איפה אנחנו רוצים להיות, ואיזה אנשים אנחנו רוצים להגיע להיות, וכן הלאה. אבל חייבים גם את הספירה בפועל, כדי שתסייע לנו לעשות את העבודה הזאת. אז אני אומר שוב פעם, מי שגם שלא התחיל מההתחלה, יכול להתחיל לספור כבר עכשיו, כמובן כבר בלי ברכה, כי מי שלא התחיל מההתחלה הוא סופר עם ברכה, אבל אפשר לספור. אז כבר עכשיו אתם יכולים להגיד, היום 28 יום שהם 4 שבועות לעומר, היום 20, תחזרו, אז ככה יש לכם ספירה, היום 28 יום שהם 4 שבועות לעומר, וממחר תוכלו לספור 29 וכו', יש את זה בסידורים, עד לערב שבועות, ובעזרת השם בזכות זה נזכה לרתום את כל העולם הרגשי שלנו למקום הנכון, ולהרוויח את כל העוצמה שלנו, של הרצון והתאווה, ואני רוצה עכשיו הזה, לעניינים טובים, וממילא אנחנו נוכל לעשות באמת מהפכות אמיתיות אצלנו בעולם האישי שלנו, וגם בעזרת השם בעולם בכלל. יופי חבר'ה, אז בעזרת השם שיהיה שבת שמחה, שבת טובה, שבת נעימה, שנזכה בעזרת השם להיות אנשים יותר טובים בהתלהבות ובשמחה, בעזרת השם. תודה רבה. תודה רבה. שבת שלום. שלום. כל טובות, שבת שלום וברוך.